פנה אלינו הרב הראשי שם של הצבא, הוא שואל אותי שאלה. יש מקומות בעזה, לפני ולפנים, אני אומר את זה, יש בחורים שחורים שם למילואים, אחים, לא כולם זכו ללמוד תורה, כולם זכו להיות הוכחים שפטורים מהצבא, שבט לוי פטור מהצבא, לא לוקחים אותם, שום פנים ואופן. יהיה מה שיהיה, אם יכריח אותנו ללכת לצבא, ניסע כולנו לחוץ לארץ. נהיה כרטיסים, נהיה שם אצל הסוחות שם, נהיה שם אצל אונגבר, נהיה שם. אין דבר כזה, זה מעמיד את המדינה. הם צריכים להבין את זה, כל החילונים האלו שלא מבינים את זה, הם צריכים להבין שבלי התורה, בלי הכוללים, בלי הישיבות, לא היה קיום, לא היה הצלחה לצבא. גם כך נותנים את הצבא מצליח, נכון? ראינו איך הצבא הצליח בשמחת תורה בבוקר. ראינו כמה שעות שבאו פשטו וצחתו ועשו הכל, איפה הצבא היה. אבל מה שמצליחים הצבא, זה רק בזכות החיילים, סליחה, זכות בני תורה. החיילים מצליחים בזכות בני התורה. רבותיי, כל אחד צריך לומר את זה בגאווה. והגבל לא מדרכי השם, כן, אנחנו עוסקים בתורה. התורה היא שמגינה עלינו. סיפרתי כמה פעמים פה על פוטין.